או קוקלאות. מה אתה עושה הבא? אני מניח את הטלפון שלי. ממש זה עושה אריה שאף קוקלה. האריה שאהב קוקלה. קוקלה. מה? פעם היה אריה שאהב רק קוקלה. לא מחשי, לא בנתז, לא בטטה כשבע, לא מעמול, לא כפיתה, לא שקשור. רק קוקלה הוא רצה. רק קוקלה. רק קוקלה. לא עסבנה, לא מחשי, לא בנתז. רק צ'וץ'. קוקלה. קוקלה. וביער הרחוק ההוא שבו היה גר יאז'י, לא היה קוקלה יאז'י. ישב האריה ובכה, וואליה, אני רוצה קוקלה, וואליה. באה אמא שלו, אמרה לו, תשמע יאז'י, אין קוקלה ביער שלנו, אין קוקלה. יש תות, יש צ'יפס, יש קבב, יש לחוך, יש מרק תימני, אבל אין קוקלה, פה אין. תפסיק לבכות יאז'י, תפסיק. אבל האריה בכה, יאז'י, אני רוצה קוקלה, יאז'י, אני רוצה קוקלה. ואת עיניו ניגב וניגב כל הזמן במטפחת של אמא שלו, ורצה רק קוקלה. כל הזמן הוא בכה, כל הזמן רצה רק קוקלה וקוקלה. קוקלה. פעם אחת הלכו ילדים קטנים לטיול להילולה של הזיארה בג'רבה, לטייל שם, להדליק נרות. ולילדים ההם היה קוקלה. היה קופסה ענקית של קוקלה, כי במקום שהם גרו בו היה מלא קוקלות. והם יצאו לטיול. כשהם יצאו לטיול, אמא שלהם אמרה להם, שימו בתיק את הקוקלה, כדי שאם תהיו יעז'י פתאום תהיה רעב, יהיה לך איזה קוקלה עם פריקסה ותוכל לאכול. האריה ראה את הילדים והריח את הקוקלה. אני מריח קוקלה, יאז'י, יש פה קוקלה. התקרב אליהם האריה ואמר, יש לכם, תתנו לי את הקוקלה שלי, יאז'י, תתנו לי. יאז'י. הילדים נבהלו מאוד. זה לא מצחיק בכלל, אני לא אוהבת את הסיפור של האריה שאף קוקלה, אני אוהבת את הסיפור של האריה שאף תות. הילדים נבהלו, עלי אריה, עלי אריה. הם גם לא הבינו את השפה של האריות, ולא ידעו שהוא רק מבקש קוקלה. הם חשבו שהוא רוצה יקל אכל אותם. אז הם ברחו מהר. וכשהם ברחו, נפל להם מהתיק הקופסה והסיר של הקוקלה עם הפריקסה והבריקה. האריה הרים את התיקים והתחיל לאכול את הקוקלה. אבל אכל האריה את הקוקלה ועוד קוקלה ועוד קוקלה, כמו דוד רפי בשבתות חתן שהוא אוכל הרבה קוקלות. עד שנגמר כל הקוקלות, יאז'י. הוא אמר, אני לא רוצה קוקלות, אני לא אוהב קוקלות, נמאס לי, תעשה לי כבבטן, יאללה, אני לא יכול יותר עם הקוקלה. ומאז הוא אוכל רק מה שאמא שלו מכינה. לא רוצה דברים שאין, שרק לילדים אחרים יש. הוא אוכל קצת בריק, קצת מחשי, קצת פריקסה, והוא כבר לא בוכי, הוא מתנהג ולא מתנהג כמו טיפש, כיף מזנון. הוא מתנהג כמו אבא. ומה עם הילדים?
כך אתם בוודאי רוצים לשאול. הילדים חזרו לבית וביקשו מהר לאכול קוקלה. קוקלה. שאלה אותם, כולם אמרו רק מילה אחת, קוקלה. קוקלה. הסוף.